כשהלב בוכה רק אלוהים שומע. הכאב עולה מתוך הנשמה, אדם נופל לפני שהוא שוקע. בתפילה קטנה חותכת הדממה, שמע ישראל אלוהי אתה כל יכול, נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דימה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. עכשיו אני לבד, חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוחר הזמן עומד מלב. תגיד לי בבקשה, היא תופסת את ידיים ותגיד לי בבקשה. אני אומר בלב שלי, כל הקוסמולוגים פה, כל הפרופסורים פה, לא תרחו להגיד לך איך אמא שלך נפטרה? רק מסתכלים עליי, כאילו אני מה? הם רצו שאתה תעביר לילדה את הבשורה? כאילו מה? שאתה תגיד לילדה? זה... לא משרד הרווחה? לא... זה בצורה מקצועית אתם... איפה משרד הרווחה? אני צריך להגיד לילדה איך אמא נפטרה, באמת. אז אמרתי לה, אמא נרדמה. מה נרדמה? ילדה גדולה. ילדה גדולה. אמרתי לה, אמא נרדמה. לא. מה, היא לא ראתה אותו עם חבל וזה? לא אמרתי, אני לא ידעתי, כאילו, בזמן אמת, בואי, בזמן אמת... איך להגיד? לא ידעתי, אני לא איזה מוסמך להגיד את הדברים. היא תפחד להירדם. אתה מבין, אתה אומר, אם אני נרדמה, היא תגיד, אני לא ארדם, אולי אני אמות. לא. לא יודעת אם זה במקום. אפשר לדעת. אז הוא נהג כפי שהוא נהג, זה מה שהוא ידע להגיד. אני באופן אינסטינקט, כאזרח מהשורה, לא יודע. כן, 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 ברור לי, אני רק אומר, כן. אז היא שאלה השאלה הראשונה, אתה תיקח אותי, היא אמרה, בוא תראה איך אנחנו הולכים עכשיו ליד אמא והיא מתעוררת, היא תראה אותי. ואז היא מושכת אותה ככה ואומרת לה, בואי לפה ובואי לשם. אז זה בצורה מקצועית, ככה אתם מבשרים לאמא, בואי מפה, בואי משם. אם אוהד לא עושה ככה, אז לא עושים ככה. אם אוהד לא מבהר מפה, אז לא עושים ככה. אם אוהד אומר שתבדקו אם יהודיה או לא זה, אז זה גם לא בודקים. זה לא חשוב, זה משקרים. מה? מספיק לשקרים, מספיק. מספיק לביזיון, באמת. די. זה ביזיון. די. זה יהודים. זה בעיקר ביזיון. זה ביזיון, זה פשע, זה כסף רצח, מעבר, זה המשפט, כסף, זה. הכל 17,000 ש"ח לחודש לילד שנחטף. אם הממשלה לא תפסיק עם המדיניות של לתקצב את זה בסכומים כאלה במקום בקהילה, הפשע הזה לא ייפסק ולא משנה מה נעשה. אם הממשלה לא תפסיק את זה, מה שנעשה זה כמו כוסות רוח למת. פה נחזיר ילד, שם נציל ילד, אבל בינתיים עדיין 10,000 ילדים בחוץ. והממשלה אשמה. רק הממשלה אשמה. לא הספיק להם שהילדה היא עברה טראומה לפני חצי שנה. מה שהם רוצים. לפני חצי שנה, ביום חמישי אחד, אבא של הילדה התקשר אליה, והוא אמר לה שהוא לא מרגיש טוב. יום למחרת הוא נפטר. הוא אמר לה, אם יקרה לי משהו, אז יש לך בית באילת. יש לה דירה באילת. יש לה אחות בתל אביב לילדה, מבת ים. האבא התקשר, אמר לה, אם יקרה לי משהו, אז תדעי לך שיש לך נחלה שם באילת.
זאת אומרת שעל הילדה עברה קודם כל טראומה ראשונה. לפני חצי שנה. אוקיי? לפני חצי שנה. אגב, אני כבר, יש לי אנשים באלת, עורכי דין, משרד חקירות, שיגש לבית בשבוע הבא. על מנת לבדוק מה המצב של ה... באמת, מה שמגיע לילדה, על מנת לעזור לה. על מנת לעזור לה, אני מבקש, מי שיכול, באמת, כי כבר הפעלתי משרד חקירות וזה, אבל אני אומר, אם יש עוד מישהו שיכול לעזור לי... אני אעזור לך, יש גם אנשים בלילה. יופי, מצוין, אני אתן לך את הכתובת, אני אתן לך את הכל. אני רוצה פשוט שהילדה הזאת, כהרי מה שיקרה בסופו של יום, מתי שהילדה לא תהיה לויאלית כלפיהם, הם יזרקו אותה לרחוב, כי היא בגדר מספר, בואו חברים. אתה מבין את זה. הם גם לא יקחו את הדירה והם קרו אותה. היא לא מספר, היא פרה חולבת. צריך לבדוק מי שם, מי ידו בדירה, שלא יש של המדינה, שהמדינה יקחו את הדבר הזה. המדינה, הרווחה, לא יודע מי, יגידו שהוציאו הרבה כספים והם צריכים את הכסף הזה וזה. רגע, יש מסמך מכתב שהאבא הוריש לה את זה? לא משנה, היא הורשת את זה. כי אם כן, אז הם לא יכולים לקחת. אף אחד לא יכול לקחת, היא הורשת את הפי חוק. לא, אבל אבא אמר לה לפני שהוא נדע. גם אם הוא לא היה אומר, גם אם לא צריך מסמך, לא צריך מסמך. לא צריך מסמך, זה סתם מיותר לדבר על זה. אני רוצה לראות אם יש הערת אזהרה, אם יש צו ירושה, אני רוצה לראות מה המצב שם. אני לא רוצה שתהיה לממשלה, למדינה. לא תהיה להם יד ב... אני קוראים צאליק, אני מכיר את משפחת חממי, ואני הקשבתי לכל מילה שלך. קודם כל אני מסתכל על כל אחד ואחד מכם. ואני רוצה לומר לכם שיש לכם לב לבן, לב שנותן. אבל עצוב לי שאני לא רואה פה, לא רק את השכנים פה מרחוב האצל, כי אני לא יודע כמה מכם יודעים מהם ראשי תיבות של אצל, הארגון הצבאי הלאומי. נכון. שבזכותם, סליחה, שבזכותם, בזכותם גם הוקמה מדינת ישראל. נכון. ופה כל נחליאל הייתה צריכה להיות. ומה שאני מציע לך, מר חממי, שקודם כל לתבוע את האשמים, פשוט מאוד, כבר לגשת מחר על הבוקר לתחנת המשטרה, אתה מבין? לתחנת המשטרה ולהגיש תלונה נגד יושב ראש המועצה הדתית וכל מי שקשור מסביב, כי מה שנעשה פה לפי מה שאני הקשבתי לך זה פשע. תמיד זה פשע, ואסור לעבור על סדר היום. כי פשוט מאוד, אם אנחנו נטמון את הראש בחול, הם ימשיכו בשיטה הזו לעבוד. אתה מבין? כי מה שקורה, האנשים האלה, הם פשוט מאוד, הם לא באים לעבוד, הם באים רק למקום העבודה, לקבל את תלוש השכר שלהם. ולכן אני אומר, אם לא נעשה מעשה, אתה מבין? פשוט מאוד, ואל תתבייש, אתה מבין, להזיק את כולנו, אם תצטרך את העזרה. תודה רבה לכם. תודה רבה. עוד דבר.